מוזיקה. הופעת מוזיקה. עושים הופעת מוזיקה פה. ואני מבקש לכם, מי שיכול להיות איתנו, אהלן וסהלן. ותושבי סוסיא, ילדי סוסיא יכולים לקום בבוקר על רעש של התחבורות של ישראל. זה קרה לי. הייתי בן 14 שנה, קמתי בשבע בבוקר, בבחד מצאתי, לחודי ליד הבית והתחבורות התחילו להרוס לי הבית. לא הבנתי מה קורה ולמה הם עושים זה. בגלל זה אני בחרתי דרך הזה להיות אתכם, ללחם בדרך לא אלים נגד הכיבוש, בשביל לגרש את כל המתנחלים מהאדמה שלנו ולחיות ביחד, פלסטינים שכנים של מדינת ישראל, ביחד על האדמה שלנו. תודה לכם.